זו המוסיקה של איגור סטרווינסקי לפולחן האביב. היא חוברה ב-1913 בהשפעת תיאור טקס פולחן פגני. צעירה בתולה רוקדת מול זקני השבט עד למותה. היא הקורבן לאל האביב. גם המוסיקה וגם הסיפור קסמו והשפיעו על הקוריאוגרפית הסינית יאנג לי פינג. יאנג לי פינג נולדה בכפר קטן במחוז יונן בדרום מערב סין. במופעים הראשונים שהעלתה נתנה במה לחיי הכפריים העניים שביניהם חיה. ב-1986 העלתה את רוחו של הטווס. הביצוע המפתיע שלה זיקה אותה לפרסום בסין ומחוץ לה, ובתואר נסיכת הטווס. הציפורניים הארוכות במיוחד ששימשו אותה בריקוד הזה נשארו על אצבעותיה עד היום, גם כשהיא לא רוקדת. היא מקפידה על הופעה אקזוטית ומתפארת בגילה 62. ב-2016 יצרה את המופע תחת מצור שהועלה גם אצלנו, על מאבק בין שתי שושלות ששינה את מהלך ההיסטוריה הסינית. ונחזור לפולחן האביב כשמוסיקה אותנטית טיבטית משתלטת על המראות. למילים חשיבות רבה. הקוריאוגרפית מעמיסה על רקדניה שש מילים מעוצבות זהב ומשוכפלות לעשרות. המילים במקור צריכות להיות בצבעים שונים. כאן השמלות מייצגות את הצבע. אונגו הלבן, סמל החוכמה, מה הירוק, חסד רחמים וחמלה, ני צהוב, מגן מפני הבורות והחמדנות, ביי כחול, סמל ההיגיון, מאי אדום, סמל הגאולה, והשחור, הונג, מסמל את הלידה מחדש. In Buddhism, not necessarily Tibetan Buddhism, it's actually a way people believe that they are helped. It gives them strength, gives them you know, better spiritual, more power in their spiritual life by continuing chanting or reading or putting those words onto their body. הבמה מעוצבת כרחם גדול, והרקדניות נדמות לזרעונים שיחלו את תהליך היווצרות חיים חדשים. וזה קטע שמסמל את הלידה. גם למוות מקום ביצירה הזו, והוא מאיים ומציג את עצמו לפני הנערות המחוללות. מופע המחול הייחודי של יאנג לי פינג מתחיל במדיטציה, ממשיך דרך שלבי החיים, לידה, חיים ומוות, ומסיים בלידה מחדש. ולצופים נשארה המשימה להתרכז ולנסות לפענח את הסמלים הרבים בגרסה הסינית לפולחן האביב של סטרווינסקי.